ניצן, ספר לנו למה מגנזיום טוב. אוקיי, מגנזיום זה מינרל רביעי בחשיבותו בגוף, הוא משפיע על בערך 350 תהליכים ביוכימיים בגוף, חשוב מאוד לכל מערכת התנועה והשרירים, וכל נושא התכווצות של שריר הלב, פעילות של מערכת הלב וכלי הדם. איך אני יודע שחסר לי מגנזיום? רוב האוכלוסייה בארץ חסר לה מגנזיום בגלל הבעיה של חוסר מים ושימוש במים מותפלים שאין בהם בכלל מגנזיום. אנחנו מקבלים מעט מאוד מגנזיום בתזונה וזה עם השנים נוצר פה חוסר מאוד גדול בקרב האוכלוסייה ולכן כדאי לקחת בחשבון שלרוב האוכלוסייה חסר מגנזיום. אנחנו יודעים שוויטמינים ומינרלים נמצאים גם בתזונה שלנו. אז מי שאוכל מאוזן גם צריך לצרוך תוסף מגנזיום? התשובה היא כן, משום ש... כיום רוב המים שאנחנו מקבלים בברזים ורוב המים להשקיה מקורם במים שטופלו בהוצאת מלחים. זה מים מותפלים ואין בהם בכלל מגנזיום. בעבר היינו מקבלים מגנזיום מהמים מהמוביל הארצי. היום זה לא ככה ומה שרואים שרוב האוכלוסייה חסר לה מגנזיום והדבר הזה משפיע גם על הבריאות בכל הנושא של יותר מחלות לב וכלי הדם, יותר סכרת. מגנזיום אמור לשפר את למנוע את התופעות האלה. כמה מגנזיום אנחנו צריכים ביום? לפי הערכות של איגוד הרופאים הקרדיולוגיים, 400 מיליגרם ליום זה המינון המומלץ, זאת גם ההמלצה של האיגוד התזונאיות. איזה מגנזיום מומלץ לקחת? מומלץ מאוד המגנזיום של לייף, מגנזיום קומפלקס 520 של לייף, זה מגנזיום שמורכב ממגנוקס. מגנוקס זה מולקולה מאוד ייחודית, שנבחנה במחקר קליני בתל השומר והוכחה כמגנזיום שהספיגה שלו התוך תאית היא הגבוהה ביותר. זאת אומרת שמתוך ה-520 מיליגרם אנחנו מקבלים פה את המנה היומית המומלצת שממש נספגת ומשפיעה.